אני מזמינה את כולכם לראות מה קרה אתמול לערוץ 20 שניסה לשדר כמה דקות ופשוט לא נתנו לו בצורה כל כך בוטה. רודפים אתכם, מה קרה? זה אף עיתונאי, אף עיתונאי. מיעוט נרדף. זה לתקוף? רחמים, רחמים. זה לתקוף? ליבי ליבי עליי. די, אל תיתן לה זמן. זה כמו שאתה תוקף את חיילי צה"ל שאתה היית סגן הרמטכ"ל. אז קצת בושה. אלה היו תחתיך. את תלמדי אותי מה זה להילחם. אם אתה מבין חינוך. את תלמדי אותי. אם אתה מבין חינוך. גיבורה גדולה. את תלמדי אותי. את לא מבינה על מה את מדברת. חינוך לא עושים בחצי שנה שאתה בכנסת. חינוך עושים הרבה דורות. ואם לא חינכת את החיילים אז הבעיה אצלך. תאמין לי שאת לא מבינה כלום בחינוך. את לא מבינה כלום בשום דבר. ואין לך מה לכתוב. תשמע אדוני, היהירות שלך, אני נתקלתי בה. כל המעגלים שלי בחיים, מין סוג כזה של אנשים שאמרו מה אני צריכה להיות. אז אני אגיד לך אדוני היקר, אני עשיתי דברים הרבה יותר חשובים ממך, יותר ערכיים ממך, ואתה, אתה יודע מה אתה? תמשיך לכתוב את דעתך, להוציא את דעתך בתוך הפוסטים. מי שקורא אותם זה רק האנשים מהסוג שלך. אז מספיק עם היהירות הזו. קמנו, הרמנו את הראש, תתחילו להפנים את זה. תפנימו את זה. תפנימו, אנחנו המזרחיים, הפריפריה, מרימים את הראש. אנשים כמוך לא יורידו אותנו למטה. תתבייש לך, גזען זה אתה.